המערב ידע ב-45, בתוך ההתמערבות וליברליזם, להילחם נגד הנאצים. לא. מה לא? צרפתים הליברלים נכבשו עד הגרגיר האחרון. מי ניצח את הנאצים? ברית המועצות. לא. בטח שכן. יש בזה הרבה אמת. ועוד הרבה אמת. אתה מתמערב. מהספרייה שלך רואים. לא, אתה לא יכול להודות באמת שברית המועצות ניצחה אותם. יותר מזה, שברית המועצות ניצחה ורצו לחתום על הסכם קריאה של גרמניה הנאצית, ברית המועצות אמר חודשיים הראשונים אני נמצא בגרמניה, אף אחד לא נכנס. אנסו 2 מיליון גרמניות. אתה בעד? זה לא בעד, הוא סילף היסטוריה. הם רצו להיות בגרמניה, כמו שהם רצו להיות בהונגריה, תגיד, ליברלים לא ניצחו. בלי משאיות וכלי המלחמה האמריקאים, הרוסים לא מנצחים. יש הרבה ספרות מחקרית שאומרת שלולי היה את סטלין, שהיה מסוגל לגייס אומה שלמה באלימות פסיכית כדי לייצר כמו שהם ייצרו, לא היה באמת סיכוי לנצח. ברור שלא היה. השאלה, האם זה שווה את החיים של עשרות מיליוני הרוסים? אז מה, היו נכבשים עד הגרגיר האחרון בשם של ליברליזם? תקשיב איש יקר, ליברלים לא ניצחו. ליברלים נכבשו עד הגרגיר האחרון כמו טטלה. שלום, היום אנחנו עם שניים, הרב גל אלוף. שלום. שלום, שלום. אליהו יסיאן, שלום. שלום וברכה, שלום כבוד הרב. שלום אליהו. והשיחה הזאת נוסדה כהמשך לרעיון של הרב גל אלוף. אצל משה פבריקנט חברי ושיש לו פודקאסט מומלץ, לכו להאזין. ניתן לך לפתוח, הרב גל אלוף, ככה איך השיחה הזאת נולדה? טוב, אני רוצה קודם כל לפתוח בהתנצלות ולהגיד, פבריקנט שאל אותי ככה תוך כדי שיחה, ומה אתה חושב על אליהו יסיאן, בכזה משפט שהוא ירה עליי, ואמרתי שאני מאוד מעריך אותו, אבל אני חושב שגם חלק מהדברים שלו שטחיים, ואני לא מסכים עם הרבה, אז אני רוצה להגיד משהו, אני ואליהו, אנחנו שנינו מאותו הכפר. לא צריך התנצלות. לא מתנצל, אבל לא רואים עליי, אבל בעצם אני פרסי מגויר, כן? זאת אומרת יהודי פרסי, כי התחתנתי עם פרסייה, וחמי וחמותי כמובן פרסים, וגם הילדים שלי פרסים, ואצל פרסים יש כלל, בעיקר אצל ספרנים, שלא מלכלכים אחד על השני בפומבי אף פעם. כן, אז זה צריך לבקש סליחה. רגע, תספר על שאול מופז. אז כן, אז אני יכול להגיד, על חמי, שהוא פרסי אותנטי, והוא איש ממש טוב, שאני מאוד מאוד אוהב אותו, אז הוא איש ימין, אבל אני לא חושב שפרסי אותנטי, הספרני, מסוגל ללכלך אפילו על אנשי שמאל כמו שאול מופז, בגלל שם מאותו הכפר. אז כל שכן, על יוסיאן, שהוא כוכב גדול אצלנו, הפרסים, זה בטח לא המקום להגיד משהו לא טוב. ואני רוצה להוסיף עוד מילה, יש עכשיו איזו סערה תקשורתית, ואני מדבר על זה סביב יוסיאן, הפרסומת בטורנדו, אז זה רק חשוב להגיד כמה טוב שיש אותך, באמת, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שיש אותך בעולם, כי באמת זה מראה כמה יש אנשים שלא יכולים לסבול נוכחות של מישהו שמגיע מתרבות אחרת, מעולם אחר, אפילו עם מבטא ושפה אחרת, ועם ערכים אחרים, ונותנים לזה מקום בציבוריות, ואני חושב שהציבוריות שלנו, עם כל מה שעוד נחלוק היום, אני חושב שהיא חייבת אנשים כמוך, ובאמת כמה טוב שיש אותך. בזה אני רוצה להתחיל. מקבל בברכה. אוקיי, טוב, בוא נעבור קצת, נצלול למים היותר עמוקים. שוב, אני אשמח שאתה תפתח, היה לנו שיחה מקדימה, על כל מיני עניינים אידיאולוגיים, דמוקרטיה, ליברליזם, פרוגרסיביות, תרבות מערבית. טוב, אז קודם כל, אני אוהב להגיד את האמת, והאמת צריכה לאמר שכמעט כולנו אנשים מערביים, גם בימין הישראלי, גם בשמאל הישראלי, אנחנו אנשים מערביים, אתה ואני, תמיר, אנחנו בני תרבות המערב, כמובן שמה שמנחה אותנו זה התורה ומסורת ישראל, אבל גדלנו בתוך מסגרת של תרבות מערבית. אני לא חושב שזה מגונה, יש הרבה דברים טובים בתרבות המערבית שהיא נתנה לנו. אחד מהם, אגב, הרב יהושע שפירא שישב פה בכיסא הזה לפני כמה ימים, אמר את זה שזה דבר מצוין, דמוקרטיה ליברלית, כלומר דמוקרטיה שמאפשרת לכל אחד לחיות על פי הרחב, מבלי שהוא משלם על זה מחיר, כל עוד זה לא פוגע באחרים. אני לגמרי בעד. אני, ממה ששמעתי את יוסיאן לא מעט, הבנתי שהוא לא כל כך מתלהב מהרעיון הזה, שהוא חושב שהגבלת זכויות הפרט זה לגיטימי לחלוטין בשם ערכים מסוימים. אותי זה מפחיד, זה נורא מדאיג אותי. אני רוצה לשמוע מה אתה חושב על זה באמת, כדי שאני אוכל להבין עד הסוף איפה הפער בינינו. רקע. קודם כל, רגע או רקע? רקע. קודם כל, אני לא נגד חיים מערביים, כי מי שמכיר את הלך הרוח של החיים שלי, ברים, פאפים, זה חיים מערביים, ואני הולך. אני נגד מתמערבים, וזה שני דברים שונים לגמרי. להיות מערבי זה לשמוע מוזיקה, פאפ, ג'אז, ראפ, רוק, אבל להתמערב... זה מה שאתה שומע? זאת אומרת...
לא, גולי סנגם, דברים כאלה. הכל, אוקיי, אבל להיות מערבי, אבל להתמערב, זאת אומרת, להשתנות ולמכור את עצמך לערכים אחרים. להבדיל, ומי בלי להבדיל, בתקופת מכבים אמרו לזה להתייוון. מי שרושם חיפוש מאוד קל בגוגל התייוונות, היה זרם שדגל במהות ובתרבות ובשפה של היוונים. זאת אומרת, היו יהודים שמכרו את נשמתם לתרבות אחרת, מתייוונים. היום הגועל הרעיוני הזה השתנה, קוראים לזה מתמערבים. יש בינינו יהודים שהם מתייוונים של ימינו, מכרו את נשמתם לתרבות המערבית. ומה הם עושים? עכשיו מה הם עושים? כדי למכור את נשמתם לתרבות המערבית שמכרו, הם לא נוטים למערב, אלא הם מתמערבים. יש סרגל ערכים שמגיע, שהסרגל הערכים האלה קוראים לזה דמוקרטיה ליברלית, ולא דמוקרטיה שמרנית. מה זה דמוקרטיה ליברלית? נתחיל מאבני יסוד שלו, עובדותיות, לא דעה של אליהו יוסיאן. בדמוקרטיה ליברלית, צרפת, בריטניה, לצורך הדוגמה, דמוקרטיה ליברלית דוגלת בהפרדת דת מהמדינה. זה אבן היסוד שלו. זאת אומרת, בבריטניה, אם מוחמד רוצה להתחתן עם ג'ניפר, שניהם הולכים לעיריית לונדון, מתחתנים. והחתונה הזאת מוכרת על ידי ממסד של בריטניה. במדינה יהודית אי אפשר להפריד דת מהמדינה. בשם של ליברלים עושים את זה, לצאת מהעול של רבנות, בשם של לא כפייה דתית, מנגנים, מפמפמים את הרגשות של העם, הפרדת דת מהמדינה. למה שיהיה תחת עול של רבנות? למה שדתיים, חרדים או כיפה סרוגה או לא יודע מה, יכתיבו לנו מה לעשות? ואז מה מציעים? הכרה בנישואין אזרחיים. מופיע במצע של לצורך הדוגמה ליברמן. או הוא טוען את זה. אוקיי, עכשיו, באים ואומרים רותם, אוהבת את יוסי, שילך לעיריית, לצורך הדוגמה, פתח תקווה יתחתנו. עכשיו שיבואו יענו לי, אם מוחמד מכפר קאסם ילך עם אותו רותם לעיריית פתח תקווה ויתחתן, מי שמכיר בממסד נישואים אזרחיים, אז מדינת ישראל צריכה להכיר בנישואים האלה. אי אפשר, כי במדינה יהודית, הממסד הרשמי של מדינה יהודית לא יכול להכיר בהתבוללות. האם רותם, על פי החלטת פרט שלו, יכולה לצאת עם לצורך הדוגמה ערבי? כן, זה פרט שלו, לא מעניין אותי. אבל ליברלים לוקחים את הפרט, רוצים להלביש על קולקטיב. לוקחים את הפרט, רוצים לשנות את מנגנוני המדינה, ובכלל לא קשור לחילוני או דתי שלו. ציינת את טורנדו, בעזרת השם יהיה המון טבעיות נגד המון עיתונאים ועיתונאים, כי רשמו שאני נגד חילוניים. אוקיי, מה הסיפור? 30 שנים הראשונים, אותם חילוניים הקימו את המדינה. היו הרבה יותר חילונים ממני גם. במגילת העצמאות, מעל 20 פעמים שם של מדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי, צור ישראל. פעם אחת לא דיברו על ליברליזם. אותם חילונים... גם לא על דמוקרטיה. נכון. אותם חילוניים הקימו ממסד רבנות. אותם חילוניים הכניסו כשרות לבסיסים. אותם חילוניים הביאו רבנים לבסיסים. אותם חילוניים חייבו את בתי ספר ממלכתי חילוני ללימודי מורשת, לאום ותנ"ך. חייבו. זאת אומרת, אפשר להיות חילוני, לא דתי, אבל לכבד את הזהות ואת השורשים וסדרי עדיפויות של מדינה יהודית. לכן, הזרם הדמוקרטים הליברליים הם המתייוונים של ימינו. הם רוצים לשנות את אבני היסוד של מדינה יהודית. עכשיו רק נתתי דוגמה אחת של נישואין. אפשר להמשיך עם זה. תחבורה ציבורית בשבת זה עוד מוקש. אפשר להמשיך על זה. הקש בגג עוד מוקש. מידתיות עוד מוקש. קוד אתי ורוח צהל. ליברלים רשום במפורש בסעיף האחרון של קוד אתי ורוח צהל, מחויבות לערכים אוניברסליים.
אני שואל אותך, מחויבות לערכים אוניברסליים, זה מחויבות לערכים איראנים, רוסים, סינים, או מחויבות לערכים של גרמניה, צרפת, בריטניה, המערביים? לכן, טוב, שלך. יש לי כל כך הרבה מה להגיד. אני רוצה להתחיל, אני עוד ארצה לחזור איתך לתחבורה ציבורית, אבל אני רוצה להתחיל ממה שאמרת, אתה תמיד מביא את הדוגמאות האלה, של בריטניה, צרפת, בלגיה, אני שומע אותך הרבה, ואתה אוהב את הדוגמאות האלה. קודם כל, בריטניה, צריך לומר רק לשם התיקון, היא מדינה שאין בה הפרדה בין דת ומדינה. הכנסייה שייכת למדינה, אבל אתה צודק שעדיין אפשר לעשות רישום של נישואים מעורבים ודברים כאלה, רישום אזרחי. אני רוצה לכתוב במדינה אחרת, שיש בה הפרדה בין דת ומדינה והיא דמוקרטיה ליברלית. קוראים לה ארצות הברית של אמריקה. והיא שונה לגמרי מהדוגמאות שאתה מביא. היי, סליחה שאני מפריע לכם בהזנה לפרק, אבל אני פשוט חייב להזמין אתכם לסדרת זום מיוחדת שאני מעביר בקרוב. איך ייתכן שאנחנו תקועים בסבבים אינסופיים מול חמאס? 7 לאוקטובר חשף את האמת הכואבת, שכחנו איך להכריע. המפגשים התקיימו ב10 וב17 ביוני בשעה 8:30. נדבר על איך מנצחים את חמאס באמת. נחשוף יחד את העקרונות שהביאו לנו את הניצחונות בעבר. הרשמה חינמית, בלינק שבתיאור הפרק, אני מחכה לראות אתכם שם. שם יש דמוקרטיה ליברלית, ועדיין יש שם ערכים, והדת תופסת מקום מרכזי בחיים. מוחמד רוצה להתחתן עם ג'ניפר, אם הדת תופסת. מוכר או לא? הדוגמה הזאת גם אמרת אותה פעם שעברה. זה מוקש, זה דוגמה שנייה, אבל... זה לא מוקש, אני רוצה להתייחס אליה. אני רוצה להתייחס אליה, ואני אומר, אתה צודק, אני מקבל את זה ב100%, אנחנו לא, אני אגיד את זה קצת אחרת ממך, למרות שאני מסכים איתך. אנחנו לא נוצרים. הפרדה בין דת ומדינה זה פלטפורמה נוצרית פרוטסטנטית. הם בנו את זה ככה, וזה אצלם בנוי שהדת זה עניין אישי, לחלוטין. כל אדם עומד מול אותו האלוהים שיש לו, ומחליט על איזה קשר יהיה לו איתו, והיהדות היא בכלל לא דת. היהדות היא שילוב של דת ולאום, ולכן אין אפשרות אמיתית לעשות הפרדה בין דת ומדינה, כי היהדות היא גם דת וגם מדינה. חד וחלק. מסכים איתך, ולכן אני כמוך חושב שזה שהנישואים שייכים למוסד יהודי, אפילו במקרה הזה הלכתי, רבני, זה דבר חיובי, זה דבר טוב. בישראל אין נישואים אזרחיים, כידוע לך, אגב, גם לגויים. זאת אומרת, גם אם אתה נוצרי או מוסלמי, אתה צריך להתחתן דרך אחת הדתות שאתה שייך אליהם, ואני ואתה על זה יכולים להסכים ב100%, אני מאוד שמח שזה ככה. אנחנו גם מסכימים על זה שכמו שאמרת, שאם רותם רוצה ללכת עם מוחמד באופן פרטי, אנחנו לא נפגע בה. אנחנו מסכימים גם על זה, כלומר, אתה מסכים שליברליזם זה דבר טוב, שיש זכויות הפרט, כי זה ליברליות. ליברליות זה אומר, אני לא פוגע בזכויות הפרט של האדם, אני לא מעניק לו זכויות בשם המדינה. אבל אני רוצה כאן להגיע לדוגמה של התחבורה הציבורית שנתת. כי הדוגמה של התחבורה הציבורית היא חותרת בדיוק תחתיך. הרי אתה, מי שישים לב, אולי לא שמתם לב, אבל יוסיאן אין כיפה על הראש, למרות שאני אגלה לכם סוד, אני מקווה שלא תכעס עליי. אבל לפני שהתחלנו את התוכנית, אז יוסיאן שתה את הקפה והוא בירך שהכל נהיה בדברו. אני תמיד מברך. שלא יהיה כאן איזה טעות שיחשבו שיוסיאן הוא חילוני, אז חילוני הוא בטוח לא. אבל... חילוני גם, אפשר להגיד, יש אלה שקוראים לזה חילוני, יש אלה שקוראים לי דתילוני. מה שכן, אני נגד חילון. נדמה לי שהמילה מסורתי. זה נראה לי לעשות טריק, שכל הדתיים יורידו כיפה, הרי אין פה איזה באמת חיוב מצווה, אין חיוב וזה, זה מין מנהג חסידות, להתנהג כמו תלמידי חכמים, אתה תישאר עם כיפה, אתה רב. יראו את הקרחות שלנו. אז יראו את הקרחות, וככה, אני חושב שזה משהו שעלול לגמרי לטרלל את קפלן, זה שפשוט הדתיים יורידו כיפה מהראש, וישארו דתיים כרגיל, פשוט אותו דבר. אז יש לנו פה דתי הרבה יותר פנאט מאיתנו, את יוסיאן. עם ציצית אבל, זה כן חיוב. אז רגע, לא, אז אני רוצה להגיד שבעצם, אתה אומר תחבורה ציבורית בשבת, אתה אומר, איזה מין דבר זה, מדינה יהודית, אין תחבורה ציבורית בשבת, ולמרות שאין לך שום בעיה, שהבן אדם, שהפרט יחלל את השבת, נכון? אבל אז יבוא מישהו אחר, ויגיד, רגע, לי יש בעיה, גם כשהפרט מחלל את השבת. מה תגיד לו? כי זה מדינת הלכה, ואני באתי ממדינת הלכה. מדינת הלכה בא ואומר, אני קובע את עקרונות הפרט שלך. כן. אני נגד מדינת הלכה. למה? אני בעד דמוקרטיה שמרנית ולא ליברלית. תסבירי מה ההבדל. למה מותר לכפות בשם המדינה לימודי תנ"ך, אבל אסור לכפות בשם המדינה שתשמור שבת? אני לא מבין את ההבדל. תסביר לי. לימודי תנ"ך זה נוגע למורשת ולאום. גם שמירת שבת. 30 שנים הראשונות לימדו תנ"ך בממלכתי חילוני, אבל לא לימדו אותם בהכרח איך עושים נטילת ידיים והלכות. אמרו, ההבדל הוא
הגבול בין דמוקרטיה שמרנית למדינת הלכה. מדינת הלכה קובע, אסור לאישה לשים ג'ינס. חייבת להיות עם חצאית. מדינת הלכה קובעת... משטרת האופנה. משטרת האופנה. לא, אנחנו מכירים את זה היטב. אנחנו מכירים... יוסיאן מכיר את זה היטב, כי הוא מגיע ממדינה שככה היה בה. לכן יש גבול חד וברור בין מדינת הלכה לדמוקרטיה שמרנית. זה ברור לך כמה מהר זה יכול להידרדר לשם? לא. לא? לא, כי אני באתי משם, ואני יודע בדיוק את העקרונות שלהם, איך אפשר להפריד. לצורך הדוגמה, תחבורה ציבורית בשבת. לצורך הדוגמה. האם כל בן אדם יכול לנסוע בשבת על פי פרט שלו? כן. האם אפשר להפוך את תחבורה ציבורית בשבת לעבוד? לא. למה? כי תחבורה ציבורית בשבת זאת אומרת, המנגנון של תחבורה ציבורית יעבוד בשבת, משרד התחבורה. ואם זה חברה פרטית? עכשיו, זהו, אני מגיע לזה. לא תחבורה ציבורית, אלא הסעת המונים, אוטובוס, עכשיו מגיע שלא לזה. ממומן על ידי המדינה. מגיע לזה. עוד דקה, מגיע לזה. עכשיו יבואו, יפתחו את משרד התחבורה בשבת, בעולם הדמוקרטיה הליברלית שלנו, קוראים לזה תקדים משפטי. עוד 3 חודשים אוניברסיטת תל אביב, לצורך הדוגמה בן גוריון, דואר, יגידו אנחנו עובדים בשבת. תבוא תגיד להם לא, יעתרו לבגץ, אומרים יש תקדים. למה השארתם בממסד? אז אני מל"ג, המועצה ללימודים גבוהים, אז גם אני עובד. נישואין אזרחיים הכירו ליברלים, הלך כפות, התבוללות. שבת גם הסירו, לאט לאט עוד 10 שנים פיניתו לקומדיה של מדינה יהודית. עכשיו אמה מה ההבדל? תחבורה ציבורית רוצים בשבת, תפריטו את התחבורה הציבורית. בדיוק כמו תחנות דלק. תחנת דלק בבני ברק שלא עובד. למה? כי ראש עירייה נבחר על ידי ציבור, רוב המובהק הם דתיים, לא רוצים תחנת דלק בשבת, טבעי לחלוטין. תחנת דלק שלנו כן עובד איפה שאני גר, כי זה פרטי. עכשיו תביאו תחבורה ציבורית, תפריטו אותו. מה יוצא? מחירי כרטיסים ירד, תחרות עולה, חברות נוספות של תחבורה ציבורית ייכנסו, שעות שאנחנו ממתינים בתחנות שאוטובוס יגיע ירד, גם משפרים את המחיר, גם משפרים את האיכות, גם כל אחד יכול לנסוע. תפריטו, רוצים תחבורה ציבורית בשבת, אני לא שומר שבת, אני נוסע בשבת. אחלה לי שיהיה תחבורה ציבורית בשבת, אבל לא תחת ממסד שדוגל במדינה יהודית. אז קודם כל אני מאוד מקווה שתתחיל לשמור שבת בקרוב, אני אתפלל עליך. לא, אני בכוונה הדגשתי לכל הקפלניסטים ומתנגדי פרסומת שלי, שעכשיו לא ייפול להם עליו שוב פעם. ואני ממש בעד לשמור שבת, אם זה לא מובן, אני שומר שבת, ואני רוצה שכולם ישמרו שבת. אבל אני לא רוצה לכפות על אף אחד את זה, ואני רוצה להגיד, אז אנחנו מסכימים, אבל כאן אתה פשוט לא שם לב מה אתה עושה. הלמד של מחל, שאתה כל כך מסתלבט עליו, כן? של הליברלי, זה בדיוק זה. זה להפריט את התחבורה הציבורית. כי לפני זה הייתה כאן דיקטטורה, במשך 30 שנה, בן גוריונית, כן? על גבול הדמוקרטיה, אבל זה באמת היה יחסית דיקטטורה, שאת הדיקטטורה הזאת... זה בדיוק מה שאומרים על יפן וסינגפור, שזה דמוקרטיה, אבל על גבול של דיקטטורה. נכון. זה דמוקרטיה שמרנית, עם משמעת, לאומים, תרבות, דת ומדינה מאוד גבוהה. אבל יש הבדל אחד גדול בין יפן וסינגפור לבין מדינת ישראל של בן גוריון. יפן וסינגפור זה מדינות קפיטליסטיות. זאת אומרת, לא מתערבים לך בחירויות הפרט, בצבא העסקי שלך וכדומה. ובן גוריון הפך את זה לפה. אני רוצה להגיד לך משהו. רוצה לשים חצי משפט על זה. הגיעו לפה בן גוריוניסטים, מפאיניקים, בלי כלום. אילוצי הזמן שלהם היו חייבים להיות סוציאליסטים. הגיעו לפה, כן. כן, בלי כסף, בלי... הנה, הקפצת את אמיר. כלכלית זה לא נכון. כלכלית זה נכון. לא, דבר ראשון, כשהם הגיעו לפה, לפני שהם השתלטו על ההסתדרות הציונית וזה, והם עבדו בפרדסים, הם אמרו, אנחנו לא מוכנים לעבוד בשכר כזה, רק בשכר יותר גבוה. מה זה אילוצי הזמן? לא, אתה לוקח... ואז מה קרה? לקחו יותר עבודה ערבית במקום אותם, כי הם אמרו, אנחנו מתאגדים, אנחנו רוצים שכר יותר גבוה. אפילו פרוטוקול... רק שנייה. פרוטוקולים של זקני ציון, פרוטוקולים באופן מובהק, אם תעשה ויקיפדיה עבודה עברית, דגלו בזה. רגע, אתה מדבר פה על מסמך לא רק מסמך. חיברו היבסציה. לא לפרוטוקולים של זקני ציון. לא. מסמך אנטישמי לחלוטין. לא, פרוטוקולים של זקני ציונות, סליחה, של מייסדי מדינה. שנייה, לא, פרוטוקולים של מפאי. הוא התכוון למה שהציונים הראשונים. הפרוטוקולים של הקונגרס, ודאי שתגלו בעבודה עברית. אבל בגלל הסוציאליזם, בגלל שהם התאגדו ביחד,
הם גרמו לזה שהמחיר יהיה גבוה יותר, והם רצו זכויות, והם רצו הפסקות, ומה לעשות, הבעלי פרדסים לא היו מספיק עשירים. אבל זה לא השיח שלי, הם הגיעו לפה בלי כסף. נכון. לא, תמיר הוא רגיש לקפיטליזם. אני יודע. בואו ניקח את הסוגריים הזה שנייה, בואו ניקח את הסוגריים, את השאלה האיזוטרית של הכלכלה הבן-גוריונית, אבל לא, אני רוצה להגיד משהו אחר, סוציאליזם מביא איתו דיקטטורה, צריך לזכור את זה. ודאי. רגע, והדיקטטורה הייתה נורא פשוטה. אליהו יוסיאן הגיע למדינת ישראל בחסדי שמיים ב-2013. רגע, אני רוצה לענות על זה. יפן וסינגפור הם לא סוציאליסטים. נכון. אבל הם, אתה אומר חצי קלאש דיקטטורים. לא, אני לא אומר שאי אפשר להיות דיקטטורה בלי קפיטליזם, רק הפוך. רגע, אני אציג בתור הגורם האובייקטיבי פה, אני אציג רגע את מה קורה בסינגפור ובמה עוד אמרת? יפן. יפן אני לא כל כך מכיר, אני מכיר סינגפור, מדינה חופשית לחלוטין בתחום הכלכלי, מיסים נמוכים, רגולציה נמוכה זה, אבל בתחום הפוליטי אין פודקאסט כזה. לכן. אין פודקאסט כזה. לכן. הם לא יאפשרו חופש ביטוי, הם לא יאפשרו דעות פוליטיות. יש פודקאסטים כזה על פי הגדרות של שם. בסדר. בדומה למפאי שההיות. אז במקום שאני אקבל מכתב תביעה משקמה ברסלר, אני אקבל הזהרה מנציב חופש הביטוי, יגיד לי, הגזמת. אוקיי, עכשיו תיקח מפה. אוקיי, ביטחון יש להם? כן. כלכלה? כן. מדהימה. איכות חיים פנטסטי. אבל מה, יש להם משמעת יותר גבוה, בואו נדון על זה טוב. נגיד, אומרים להם לצבוע את הבית, יש להם חוק, תקנה, לצבוע את הבית, כל 3 שנים צריך להביא אישור של צבא רשמי, שצבעת את הבית. ואם אתה זורק מסטיק על הרצפה, אתה חוטף מלכות. לא, לא זה מלכות. כן, כלם, מלכות. קנס גדול. עכשיו, מה הסיפור? בתוך חברות עם משמעת לאומית, עם זהות מובהקת, אפשר להביא ניצחונות והצלחות. רוב המובהק של המלחמות, לא רוב המובהק, כל המלחמות הגדולות שלנו זה היה בתקופת מפאי. מאכל רק עובר ממערכה למערכה, ממבצע למבצע, מחיסול לחיסול. מאכל אף פעם לא ניהלה מלחמות גדולות, מפאי כן. מאכל אף פעם לא ניצחה באף מלחמה. 30 שנה אנחנו יו-יו. סבבים? סבבים זה מפאי כן. הגיעו מיעוט, בלי אמל"ח. בלי סייבר, בלי כסף, מיעוט מובהק, נלחמו מול 8 מדינות ערב, גם הקימו מדינה, גם ניצחו, גם הביאו את ירדן ומצרים להסכם שלום, גם התנחלויות, גם התיישבויות יהודיות, וגם הגדילו את מדינת ישראל פי 3 יותר ממה שאום נתן לנו. למה? וגם בן גוריון אומר, שהכיבושים של מלחמת העצמאות, זה לא הגבולות. נכון. זה רק ההתחלה. איפה שעובר המחרשה היהודית. לא, אבל זה גם נקודת זינוק לקראת סיני, לקראת יהודה ושומרון. פנטסטי. הוא אמר, ברגע שיגיעו לכאן איקס יהודים, בן גוריון, אני לא זוכר את המספר המדויק, הוא אמר, ברגע שיגיעו איקס יהודים, נאלץ לכבוש את החורן. אמת. את מזרח הגולן. לכן הצלחות מסוג זה לא יכול להיות בחברות ליברליות שכל אחד מנגן אחרת. צריך להיות משמעת גבוה מאוד, ערנות לאומית יהודית ממדרגה ראשונה. דברים כאלה צריך להיות תחת דמוקרטיה שמרנית שיודע לדרוש מהחברה. לצורך הדוגמה, 30 שנים הראשונות דרשו מממלכתי חילוני לימודי מורשת לאום תנ"ך. אף אחד גם לא קרא לזה כפייה דתית. אף אחד לא קרא לזה הדתה. גם תושבע. למדו תושבע, למדו גמרא, למדו משנה. אף אחד גם לא ירד על כיפה סרוגה ושחורה. אמא שלי בממלכתי חייבו אותה ללמוד אשת חיל בעל פה, שירת דבורה בעל פה, שירת הים בעל פה. זאת אומרת, כמו הכתבה של האנגלית, תכתבי עכשיו את אשת חיל, כל טעות קטנה בוו בניקוד, טוב, אז רגע. אף אחד גם לא לקח את הכיפה סרוגה משיחיסטים וכיפה שחורה פרזיטים וכלום. מה יצא מצב? 30 שנים האחרונות מה חלימה לא מטלה לשלטון בגדול. אמר ליברליזם. למה בתי ספר יחייבו את הילדים? כל בית ספר, כל ראש עיר בתחום שלו. מורשת כפות הלך. לאום הלך. נשאר תנ"ך בשבוע שעה וחצי וגם את זה הליברלים לא יודעים להפקח. ולשלוט על האירוע. מה יצא מצב? 30 שנים האחרונות יצא דור על גבי דור על גבי דור גוי גלת כשר. מה שאנחנו רואים באיילון וקפלן שצועקים הפרדת דת מהמדינה לא הדתה, גוי גלת כשר. תגיד להם מי זה גדעון, יגידו מלפפון במקרר. אין להם מושג מי נגד מי יותר. אין להם מושג. הוא גלת כשר עם היהודיה, אבל אין לו מושג מאבני יסוד שהחילוניים הלא ליברליים ב30 שנים הראשונות הקימו.
טוב, אז אני רוצה, קודם כל ג'ונם, תדע לך, שאם אתה היית מגיע, אתה הגעת ב-2003, נכון? כן. מזלנו שהגעת. אנחנו כל כך שמחים באמת, כי אתה צריך אותך, כמו שאמרתי, אבל אם היית מגיע לפה, בשנות ה-50, היית רואה מה זה לחיות תחת שלטון מפא"י, בתור פרסי. תשאל את הסבתות הפרסיות הסקנות, בלי פנקס אדום, ובלי שום מקום. אז אני שם כוכבית משפחה שלי, שעלו ב-52, וההמשך, הם כולם היו מפאיניקים. כולם היו מפאיניקים? כן, אנחנו מצאים. הם היו זנב לאריות כנראה, כי המפאיניקים לפרסים לא נתנו שום דבר, ורק לאשכנזים המקומיים נתנו להצליח, והיה פנקס אדום, והיה את כל מה שהיה פה, ואתה יודע את זה היטב. לתוכנית אחרת, אני מביא לך את ההיסטוריה של פורסים מפאיניקים, שלא היו זנב. בסדר, אבל לא ראינו אף אחד, ראש ממשלה, שר הביטחון, שאול מופז שר הביטחון. שאול מופז היה שר הביטחון עכשיו, הרבה אחרי תקופת בן גוריון. זה חשוב, שיהודי פרס עלו רק בסביבות מהפכה אסלאמית. לא נכון. היו כאלה שעלו לפני, חמי עלה לפני מהפכה אסלאמית. בודדים, מעט מאוד. והגיע פה מהנדס אזרחי כמוך, מהנדס אזרחי כמוך, ולמד בטכניון. גל ההגירה זה היה בזכות. בגלל רפובליקה אסלאמית, כי בתקופת מלך איראן היה להם טוב, אמרו וואלה לאן ללכת. אז לא שעכשיו מפאיניקים רמסו אותם, אלא בכלל באיראן הייתה סיטואציה אחרת, הרבה יותר טובה, תחת שיקולים שלהם נשארו שם. אבל המפאיניקים רמסו את כולם פה, כל מי שלא היה חבר, כל מי שלא היה חוסלים. דבר שני, החבר'ה שאתה רואה בקפלן, אתה יודע מי הם? זה המפאיניקים האלה, שאתה כל כך מעריץ אותם. הם היו אז בני 30, ועכשיו הם זקנים בני 70. זה אותם אנשים. זה הבנים שלהם. זה הבנים. זה הבנים. לכן אמרתי, הדור של היום, אבל זה פרי הביושים של מפאי. לא, זה החינוך של מחל. לא, אני לא מסכים איתך, זה אנשים שהתחנכו בחינוך מפאיניקים ומהדרין. חס וחלילה, אפילו הגיל לא תרשה לי, אני מחילה, סליחה. בבקשה. בקפלן, 3 מחנות. קפלן אנשים מבוגרים בדרך. לא, בכלל, איילון קפלן. אנשים נשים פלוס זה אמא שלי, אמא שלי התחנכה בחינוך מפאיניקי. ברחוב הזה, שקוראים לזה איילון קפלן, קפלניסטים. אותו דבר בדיוק, שאני מאוד אוהב אותה. 3 מחנות פוגשים אחד את השני. זה מחנה של שלום עכשיו עם דגל פלסטינים וכולי. זה מחנה הנוער הנוכחי, ומחנה המבוגרים. המבוגרים הם המפאיניקים. הם הרוב, והם השולטים. המבוגרים, כן. הם מפאיניקים. אבל ילדים ונכדים שלהם הם לא כמו אבא שלהם. 5 שנים אני מעביר הרצאה, הייתה לי הרצאה בנשר. אוקיי? עליתי לבמה, תפס אותי שם, מרכז האחראי של ההרצאה, אמר תקשיב, יכול להיות ההרצאה שלך, יהיה קריאות בוז, תתפוסס פתאום וכולי, תדע 80% מאלה שהגיעו הם מחנה נגדי שלך. אמרתי בוא, נלך על זה. עליתי לבמה, ראיתי כמעט 70% הם מבוגרים. 30% היו הצעירים. אני כבר 5 שנים בעסק הזה הרצאות, הבנתי הולך טוב. כי תמיד אני פותח בדוגמאות של בן גוריון ופרוטוקולים שלהם ואיך נלחמו והכל. בסוף ההרצאה אישה מבוגרת אחת בגיל 70 בערך בוא, חיבקה אותי ובכתה. אמרה לי, שכחנו מה עשינו אז. ואתה ילד, אתה בחור מדהים, עולה מאיראן שהזכרת לנו את הנוסטלגיות. בן שלה, שהיה בגיל 30 ומשהו, אומר לאמא שלו, אמא, מה את אומרת? הבן אדם הוא פשיסט. מה הסיפור? שבן הזה לא גדל על דור של הורים שלו. בן הזה גדל על חינוך של מחל. גדל על חינוך שהורידו מורשת לאום תנ"ך. אז כאן עכשיו אני רוצה לאתגר את כל התיאוריה הזאת, כי באמת אתה צודק. יש דבר אחד שהוא נכון. נכון שבן גוריון היה יותר פשיסט, יותר דיקטטור, או במילים הטובות שלך. להגיד שהוא היה יותר לאומי, הוא יותר נתן דגש על זהות יהודית. הייתה לא כשלעצמו זהות יהודית מסוימת, מאוד מאוד מוצקה, והוא לא חסך אותה מהציבור, הוא כפה אותה מהציבור, כל זה נכון. אבל קורה תהליך הפוך, כי מאז שמחל היו בשלטון, קורה במדינת ישראל דבר אחר לגמרי. המוסד הדתי נחלש. הזהות היהודית של המדינה נחלשת. הזהות היהודית של הפרטים שבמדינה של הציבור הולכת ומתחזקת משנה לשנה. שזה כאילו פרדוקס. זה לא פרדוקס בכלל. לא, מה אמרתי? זה כאילו פרדוקס. זה כאילו, אתה אומר. אבל זה בכלל לא פרדוקס, אני אגיד לך למה, כי אני פעם, תציל לי רגע, ליאור, סליחה. הדמוקרטיה באמריקה, שם מאחורי, תביא לי רגע את הספר. הדמוקרטיה באמריקה, הספר הכי שמן. כן, כן, שמספר על הכמרים שעשו הכל בשביל הפרדת המדינה. כבודה במקום המונח. כן. אפשר להפיל את הבובות, לא נורא, הם כבר מתים כולם. כן.
אתה יודע מה הבעיות? הבעיות זה בדיוק הבת שלי אמרה לי, הבת הזאת 5, לא אומרים על יהודים נפטרו. זה בגלל שאתה חוזר בתשובה. לא אומרים על יהודים מתו. אומרים נפטרו, היא צודקת ב100%, בעיקר יהודים כאלה חשובים כמו אבא קובנר. כל עוד אני מחנך בת צדיקה, מה אתה... נכון, היא מחנכת אותך כמו שאתה שם לב. אין לי בעיה עם זה שקצת היא מביאה לי מהגן. עד שתמצא את הפסקה בדמוקרטיה באמריקה, אני רוצה להגיד דבר מאוד מאוד פשוט. מה המצוות היום? אז מה מחזק, אתה יודע, מצוות זה מילה מפחידה. מה היום הזהות היהודית... היית במשפט יותר חשוב. שמה? תחזיר אותי. היית באמצע משפט, שלמרות שהם... זה מה שאני רוצה להגיד. מה הזהות היהודית היום? זהות יהודית היום זה פסח, זהות יהודית היום זה ברית מילה, זה יום כיפור. אתה יודע מה משותף לכל הדברים האלה? שמדינת ישראל לא כופה על הדברים האלה. כן, תראה, מדינת ישראל מאפשרת לנסוע ביום כיפור באוטו, אני לא דיברתי על שצריך לחפות. רגע, ואני אומר, איפה שמדינת ישראל לא מתערבת בזהות הדתית של האנשים, דווקא שם אנשים הרבה יותר רוצים את זה. אני בכלל לא אמרתי שמדינה צריכה להתערב בזהות הדתית. אני מאוד שמח שלא לומדים תנ"ך בבית ספר החילוני. אני שמח בזה, אתה יודע למה? כי כשלמדו תנ"ך בבית ספר החילוני, לימדו אותו באופן מאוד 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 מסוים, מאוד חילוני, ואז זה סגר אנשים ללימודי תנ"ך משמעותיים. היום מגיע החילוני לבית ספר, הוא מרעיבים אותו ביהדות, הוא לא מקבל שום זהות, אבל אתה יודע מה קורה לו? פתאום הוא כוסף לזהות, הוא מתחיל לחפש אותה, ופתאום אתה רואה שבסליחות, בכותל המערבי, יש מספרים של אנשים שלא דמיינו, היה כתבה השנה, נדמה לי בכאן 11, גם בהארץ היה כתבה, שהכתבה הייתה ברוח נחיים נוראה. אמרו, זהו, אכלנו אותה. הציבור חוזר ליהדות, ואני אומר, זה החינוך, זה הלמד הזה, עזרה לציבור מאוד לחזור ליהדות שלו, והציבור שלך, אתה יודע, הציבור שלך, התומכים שלך, ויש לך הרבה, ברוך השם, יש לך הרבה תומכים, והציבור שתומך בך, זה אנשים מסורתיים, שברובם הגדול שומרים הרבה מאוד מצוות, ויש להם זהות יהודית מאוד מוצקה, אני יודע כי זה המשפחה שלי, זה חמי, זה חמותי, אבל זה אנשים שמאוד, זה הגיסים שלי והגיסות שלי, וזה אנשים ששונאים בדם שקופים עליהם. אני בכלל לא דיברתי על כפייה, אני דיברתי על מנגנוני חינוך. בוא נסגור את הנושא הזה של האם אי כפייה מביאה לקרבה לדת, והאם כן כפייה וכן אני בכלל הטענה שלי זה לא כפייה. לא כפייה, שנייה. אני אגיד לך גם מה אתה אומר, תגיד אם אני צודק בשיקוף. אתה אומר, אני לא בעד שיגידו למישהו, תניח תפילין, אי אפשר להיכנס לכיתה. אני נגד כפייה. שנייה, אני יודע. אתה אומר, אתה לא רוצה שיגידו לבן אדם, שים כיפה, תניח תפילין, חייבים להתלבש ככה, חייבים להתלבש אחרת, חייבים לשמור שבת, זה. אתה בא ואומר, תכירו את המורשת, תכירו את הערכים של עם ישראל, זה הכל, רק ביקשתי מכם להיכנס בדלת ולהכיר, לראות מה קורה, לא אמרת לך לעשות שום דבר. אני לא מחייב אותך איפה תשב בסלון, אבל תיכנס לסלון, שיקפת לגמרי. אל תיגע בסלון, על זה. הוא אמר שיקפת לגמרי. נכון. יפה, נהדר. אז רגע, פה יש ספר דמוקרטיה באמריקה, נכתב במאה ה-19, בסדר? לפני 150 שנה. מורנו ורבנו. באמת מורנו ורבנו, 1848, אם אני זוכר, לא, סליחה. לא זוכר האמת את השנה המדויקת, אבל בכל אופן, ספר נהדר, 1835. סליחה. אומר ככה, כדי להגיע לשורש הדבר, למה הדת בארצות הברית כל כך חזקה, למה אנשים כל כך דתיים? הוא צרפתי שמבקר באמריקה, צריך לומר. חקרתי ודרשתי אצל אנשים מבני כל האמונות, בעיקר תהיתי על קנקנם של כהני הדת. הוא בא והולך שואל כמרים, שהרי הם משמרי האמונות השונות ויש להם עניין אישי באריכות ימיהן. בהיותי נמנה עם הכנסייה הרומית קתולית, חשתי זיקה מיוחדת לכמריה, אז הוא בעצם הולך מדבר עם הכמרים של הקתולים. ועם אחדים הם קשרתי מעין יחסי קרבה. באוזני כל אחד מהם הבאתי את אימוני ושטחתי את ספקותיי. מצאתי, שימו לב מה אומר, כל האנשים, לא רובם, לא מדגם מייצג, כולם, 100% מהאנשים שהוא דיבר איתם, אמרו לו ככה, כל האנשים האלה נחלקו ביניהם בפרטים בלבד, אך את שליטתה שקטה של הדת בארצם יחסו כולם, בעיקר להפרדה הגבורה, של הכנסייה מן המדינה. איני חושש לומר, שבעת שהייתי באמריקה לא פגשתי אפילו באיש אחד, בין מאנשי הכמורה ובין מן המאמינים הפשוטים, שלא הייתה לו אותה דעה בנקודה זו. בתוך כך התחלתי לבחון ביתר תשומת לב את המעמד שתופסים כהני הדת באמריקה, להפתעתי נודע לי שאין הם נושאים בשום משרה ציבורית. אני אעצור כאן, אבל... תגיד לאנשים איזה עמוד זה, שהם יכולו לקרוא את זה בבית, כי זה ממש מומש. אבל מה שאתה שנייה, רגע, רק אבהיר פה את הנקודה של כנסייה ממדינה. איזה עמוד אנחנו? לא הפרדה של דת. 311. הוא לא אומר דת ומדינה, הוא אומר כנסייה אבל במדינה. אבל בפועל בארצות... סליחה. הוא אומר כנסייה במדינה. כנסייה במדינה זה אומר שהמדינה,
המדינה הפדרלית, לא וויסקונסין, מסצ'וסטס, ניו יורק או משהו כזה, אלא הפדרלי, כאילו השלטון בוושינגטון, לא בוחר, אנחנו קתולים, אנחנו אוונגליסטים, אנחנו פרוטסטנטים. הנשיא יביא להשבעה שלו כומר, בוודאי, הוא ישביע אותו על תנ"ך, כומר מהכנסייה שאליה הוא משתייך אישית, אבל זה לא יהיה הכומר הרשמי של ארצות הברית. ואם וויסקונסין תרצה שיהיה לה כנסייה רשמית לעיר, תגיד לחריש, חריש רוצה למנות רב לחריש. זה יהיה עניין עירוני מוניציפלי. עניין עירונית, סבבה, תמנו את הרב, הכי קיצוני, הכי זה, הכי, לא יודע. רק מי יבחר אותו? הציבור. הציבור. איך זה מתנגש לטענה אבל שלי? מדינת ישראל לא תגיד, זה הרב הראשי שלנו של המדינה. למה? כי זה כפייה. כי זה, לא, כי זה אני להגדיר רוצה לתפוס אותך בדיוק של בפרדוקס. יהדות, כסוג הרשמי היחיד, וזה מרחיק מהסוג הזה. כי פתאום הרב הזה, בתוך הגמרות שלו אתה תמצא כסף מזומן, אז זה משחיר את הפנים של כל היהדות. זה לא משחיר את הפנים של חריש. אם יש שחיתות וכדומה, בכבוד צריך לחקור אותו, לשלוח אותו לכלא, או מה שיהיה. מה זה קשור? צריך לזרז את התיקים, אתה יודע, אנשים משחררים. אוקיי, מה שכן, אבל מדינת ישראל היא מדינה יהודית, ולמדינה יהודית צריך להיות רב ראשי. ומדינת וושינגטון, מדינת ארצות הברית, היא מדינה נוצרית. היא לא מדינה חילונית, היא מדינה נוצרית. עצם העובדה שאתה משווה את ישראל מול ארצות הברית זה כבר מוקש. לא, אני בא ואומר בוא נלמד מהמודל. יש מדינה, המודל שלהם זה מודל נוצרי מערבי. המדינה הכי דתית במערב עד היום. 2. ישראל וארצות הברית. לא, במערב. אנחנו גם במערב. אני רוצה להשאיר. לא, אנחנו אבל... אנחנו ב-OECD, אנחנו במערב. שאומרים מדינת ישראל, ישראל מתייחס לגבולות של מדינה ולמוסדות של מדינה. שאומרים עם ישראל, ישראל מתייחס ליהדות, עם היהודי. שאומרים ארץ ישראל, ישראל מתייחס לאזור תנכי. אנחנו גם לאום וגם דת. לכן עצם העובדה שאתה משווה אותו מול אמריקה ואתה אומר זה מודל מוצלח, עצם זה נקרא התמערבות. זה בדיוק מה שאני פתחתי בשיח. אתה מתמערב, אתה מכרת את נשמתך על דגם הזה. זה בדיוק מה שאני אתה לא עונה אבל למה שאמרנו. אני בדיוק עונה. הוא רוצה את מקיאוולי משם להוציא, נראה לי זה יותר מתאים לתפיסה של יוסיאן. אני בדיוק עונה לזה, אני ידעתי שזה יקרה, בהמשך לאינסוף תוכניות אחרות גם איתך שהיינו וגם עם אחרים. אנחנו לא מדינה נוצרית ולא מדינה מערבית, יש לנו מנגנונים אחרים של מדינה יהודית. לכן עצם העובדה שאתה שולף ואתה אומר זה המנגנון שצריך ללמוד ממנו, זאת אומרת שאיפתך להתמערב, לא שאתה נוטה למערב. אתה יודע מה? אני איתך. אז למה באיראן הציבור כל כך חילוני אם יש כזאת כפייה דתית? לכן זה מה שאני אומר, יש הבדל. למה כל כך טוב לאיראן? זה שאלה מצוינת. בקצה אחד זה מדינת הלכה. בקצה אחד יש מדינת הלכה, איראן זה גורם לאנשים לרצות להתרחק מהדת כמה שיותר. נכון. בקצה שני יש ארצות הברית, לשיטתך, דמוקרטיה ליברלית. דמוקרטיה ליברלית של הפרדת דת במדינה, וגורם לאנשים להיות אפאתיים כלפי הדת, החברה מתייוונת, ישראל. ואתה אומר בוא, ניתן ערכים והיכרות עם ההיסטוריה והסיפור שלנו, ואז יגרום אנשים להתחבר. אבל רגע, אבל סליחה. רגע, אבל הוא בורח, אתה ברח למה השאלה שלי. עוד פעם, מדינת ישראל כמדינה נהייתה פחות יהודית ב-40 שנה האחרונות. אתה מחזק אותי כי ליברלים עלו לשלטון. מדינת ישראל כעם, עם ישראל נהיה הרבה יותר יהודי, הרבה יותר דתי, הרבה יותר מסורתי. אתה, שאנחנו היינו צעירים, אתה ואני, הייתי פותח את הרדיו, היית שומע במקסימום שלמה ארצי. רוצה לענות. היום אתה פותח את הרדיו, אתה שומע חנן בן ארי, נתן גושן, איש העיריבו. רוצה לענות. רגע, תן לי לסיים. תן לי לענות קצת, יוסיאן, תן לי לענות. ואני אומר, ואנחנו נהיינו מדינה הרבה יותר יהודית, וזה משמח נורא. ואני אומר, מה אני מעדיף? שהעם ישראל יהיה עם יהודי? או שהמדינה תהיה מדינה יהודית והעם יהיה יותר ויותר חילוני, ברור שהעם ישראל יהיה עם יותר יהודי, זה הרבה יותר חשוב לי, ואני מאמין שבעומק הדברים, בגלל שאתה איש של זהות, זה גם הרבה יותר חשוב לך. לענות, איך זה קרה? כי פה נאמר, יש פרדוקס, כביכול. נתונים. הזרם הליברל הזה, שאני מתנגד, על פי נתונים של המכון לסטטיסטיקה, נתונים רשמיים, שיעור הפיריון שלו היום, על פי נתונים רשמיים, זה 1.8. שלילי. 1.8. שיעור שלילי, כלומר הם מתמעטים. ברוך השם. עכשיו,
זה חלק הראשון. הם בשלבי הכחדה עצמית בדיוק כמו דינוזאורים. זה חלק הראשון. לא, זאת האמת, זאת האמת. מי שרוצה להיות מערבי, קודם כל להביא כלב, אחר כך להביא ילד שיוכל את הקש שלו. עכשיו, זה חלק הראשון. 1.8. מנגד, בקצה הזרם החרדי, היום זה 6.4. הזרם כיפה סרוגה טיפה פחות, מסורתי טיפה פחות, חילוני שמרן טיפה פחות. אמה מה? חילוני ליברל. ליברלים האלה, הם נמצאים בשיעור הפיריון בתחתית. 1.8. זה 1. 2. גיל הנישואין. זה טוב או לא טוב? לא, אני רוצה להגיע למשהו אחר. גיל הנישואין שלהם עומד על גיל 30. הגבוה ביותר. זאת אומרת, גם מתחתנים הכי מאוחר, לפי שאר האוכלוסייה, גם שיעור הפיריון הכי נמוך, תוסיף לזה ירידה מהארץ, ותוסיף לזה אירועים ביטחוניים של מדינת ישראל כמו 7/10, שגורם לאנשים כמו כפר עזה, קיבוץ בארי, לזוז ימינה. ולכן, בשלוש סיבות האלה, אתה רואה שהיום הזרם המסורתי הוא רוב. לא בגלל ששחררנו אותם הליברלים ולא מחייבים אותם, לא. אילוצים הם אילוצים דמוגרפיים, אבל הקרע הזה הוא קיים. זאת אומרת, הדגם הגוי גלת כשר הזה נושך ובועט. הם יהודים, יוסיין. לכן אמרתי גלת כשר. זאת האמת, לכן הסיבה... אני לא זוכר מקרא לזה, גויים דוברי עברית. אני אגיד לך, שהיה אלוף בצבא, המדרור. גויים דוברי עברית. אוקיי, לכן הסיבות זה לא סיבות... שחובש כיפה סרוגה. הסיבות זה לא סיבות שאתה אומר, בגלל שהליברלים שחררו. לא, זה אילוצי דמוגרפיה, שיעור פיריון, גיל הנישואין, ילידה מהארץ, תזוזה של המשבצת החברתי וסיבות אחרות. מנגד, למרות שאנחנו הולכים להיות כלשונך בהמון סיבות מסורתי יותר, זהותי יותר, נכון? אבל 30 שנה אנחנו לא מנצחים. למה? כי הדגם גוי גלת כשר מנהל את המדינה. אתה יודע מה? הוראת פתיחת בקש. אבל לא ככה הוא ליברלי. אולי בגלל בן אדם אחד. נכון? שהוא פשוט הססן עד בלי די. קודם כל... כמו שאומר אריאל זילבר, הגיע הזמן להחליף את המהססים. קודם בשיר כל... המפורסם שלו. נתניהו ואבותיו, מנחם בגין, הם שיא של ליברליזם. ליברלים האלה לא יכולים לנצח. נכון. אתה רוצה ניצחון? לא כי הם ליברלים. כי הם הססנים נורא. הססנות באה מליברליזם, הססנות באה מפלורליזם. בואו נשמע את כולם. מה אתה מדבר? אמריקאי עם השטגן בחזית של הבית? דונלד טראמפ הוא לא הססן. אני נותן לכם דוגמה. בואו נלך על אמריקאים, בסדר? דונלד טראמפ הוא ליברל. אמריקאים הם ליברלים, יצאו מאפגניסטן, זנב בין הרגליים. יצאו מעיראק, זנב בין הרגליים. יצאו מסוריה, זנב בין הרגליים. שנים היום, פוטין, הרוסים, בדיוק כמו מפאי ברית המועצות, נלחמים מול אוקראינים. החרימו אותם. כולם אמרו, רוסים מתקפלים. עובדתי, 20% מאוקראינים הם גירשו, 17% משטחי אוקראינה. פוטין גנס, טראמפ אמר גם, אנחנו לא יכולים להחזיר את השטחים שלכם. זלנסקי כמו תתה להגיע בבית הלבן, כמו תתה לחזר. מי ניצח? פוטין. למה? כי אצל ליברלים ואתה בעדו, אני מבין. זה לא עניין של בעדו. אני בא להסביר שאתם אומרים ביבי לא יכול כי הססן, בגין גם לא יכול. אני חושב שיש את האלמנט החברתי, ויש את האלמנט הניצחון בשדה הקרב. הם לא שהם נפרדים לגמרי, אבל זה לא אחד דבר מהשני באופן ישיר. אני חושב שדור הניצחון, אין דור ניצחון. עכשיו אין דור ניצחון? לא, אני מסביר לך למה גם. זה שאנחנו מנפחים... החיילים בשדה הקרב? לא, החיילים בשדה קרב הולכים להילחם. אז מה? זה ניצחון, תביא ניצחון. הוא מתכוון מלמעלה, הוא מתכוון לממשלה. ברור. הממשלה לא יודעת להשתמש בעוצמה ובאומץ של דור הניצחון. למה הממשלה לא יודעת? כי ההוויה של מנגנוני מדינה, פורם מטכ"ל, כתר נכון? להחליש את האנשים האלה. זאת אומרת, צריך להחליף את ליברליזם. רגע, אני חייב להבין. אני מקשיב לך, ואני שומע את זה, ואני חלק מסכים, חלק לא, אבל אני רוצה... השמועות אומרות שאתה הולך לפוליטיקה, ככה אומרים.
שאתה רוצה ללכת לפוליטיקה בקרוב, אני מאמין שאם תלך אתה תצליח בגדול. אני כן מכוון לפוליטיקה. מצוין, אני בעד, אני אתמוך בך, יכול להבטיח, תומך אחד כבר יש לך. בסדר, כנראה גם קצת יותר, אבל אני רוצה לשאול שאלה. מחר אליהו יוסיאן הולך לפוליטיקה, לא יודע, נגיד עוצמה יהודית, בן גביר, משריין במקום שלישי, מקום שני, משהו לפי כבודו, מה שנקרא. אגב, יום הראשון אמרתי, אם אני מקבל הצעות טובה מבן גביר עוצמה יהודית, אני מכוון לשם, מקבל בברכה. יופי, אני בעד, אני מאוד אשמח שזה יקרה, ועכשיו אנחנו מצביעים לך, לא יודע מה תמיר יצביע, אולי אני אצביע אותו דבר, אולי לא יודע איך יסתכל הקונסטלציה הפוליטית, ואז אליהו יוסיאן, המפלגה זוכה ב-15 מנדטים, והוא ממונה לשר התקשורת. בסדר? דוגמה, סתם. האם אנחנו נוכל לשבת פה ולנהל שיח על דברים שלא מוצאים חן בין אליהו יוסיאן? למשל, סתם ככה, תמיר ואני, מה לעשות? אנחנו כנראה לא, אני מסגיר את זה אחרת. האם אתה תסגור את התאגיד, או האם תהפוך את התאגיד להרבה יותר לאומי? הופך את התאגיד להרבה יותר לאומי. מזה חששת. ואני רוצה לשאול שאלה, עכשיו בתאגיד הזה. לצורך הדוגמה בתאגיד הזה, אתה לא יכול ללכת להביא... אני לא רוצה תאגיד. רגע. לצורך הדוגמה. כי אתה יודע למה? כי אתה בעד הפרטה. ברור ודאי. עכשיו אני ממשיך עם האסון הזה. אבל הפרטה סותרת את התפיסה שלו. נכון. הוא רוצה ליצוק זהות מסוימת, הוא לא ליברל, הוא באמת לא ליברל. פנטסטי. עכשיו, תרשה לי. זה חשוב לי להמשיך איתה. 5 שניות. אי אפשר. רק רגע. לא בגלל שאי אפשר, כי זה... בגלל שהעם שלך כל כך לאומי? אם תפריט, יהיה תקשורת מאוד לאומית. לא, כי אם תפריט, זה בדיוק כמו משרד החינוך, שמחל לו לשלטון. מה הוא עשה? הוא לא הפריט. תן לי להשלים. הוא הכניס מערכת בשם גפן. מערכת גפן זה חיצוני. אומר, תציע לי חומר. בתוך מערכת גפן, כל גועל רעיוני, כמו פלורליזם ואזרחות, וזה ורעיוני הכניסו. אבל גם אנשים כמונו הכניסו. זאת אומרת, זה פתוח. הם במיעוט, לא נותנים. הרי אתם משיחיסטים, ואתה כיפה שחורה, ואי אפשר, והדתה. זאת אומרת, פעם ראשונה גירשו אתכם, פעם שנייה הביאו גועל רעיוני. מורשת לאום תנ"ך שביטלו. את מערכת הגפן החיצוני הכניסו. שליטה על חומר גם אין. פתחו בתי ספר כמו ממלכתי חילוני, שאני לא דתי, שמתי את הילדים שלי בממלכתי דתי. למה? כי זה גועל רעיוני מלמדים אותם שם. בדיוק בגלל זה. עכשיו אתה בא ואומר, תפריט את מה? את התאגיד. נפתח אין סוף ערוצים. אחד מלמד בודהיזם. השני מלמד קדושת לא יודע מה. יש פודקאסט אחד של משה רדמן. לכן זה אנטיתזה שלי. פודקאסט אחד שלי. אז אתה תסגור את משה רדמן? רגע, אבל תראה מה זה קטע. העם שלך לאומי. אז למי יותר מאזינים? לא, זה לא עניין של העם לאומי. זה עניין שאיך אתה מגדל. זה לא העניין של העם. לצורך הדוגמה... אבל מה זה איך אתה מגדל? אנשים, אני מפיץ סרטונים, אנשים שולחים אותם בקבוצת וואטסאפ. זה לא העניין. זה לא העניין. זה משנה את החברה. לא. למה אני צריך את הממשלה שאתה מממן אותי? אז תן לי להשלים. כי אם היה משנה את החברה, אוקיי? היינו משלים את היועמ"שית, היינו משנים את הבג"צים, אנחנו רחוק שנת אור, יועמ"שית אחד עדיין לא פיטרו, ותרשום את זה, ככל הנראה לא יפטרו, אנחנו בשום דרך, בסדר? זה שאנחנו נבחרים, כי כמות שלנו יותר, אבל משילות שלנו פחות. אבל אני מבין שאתה לא בעד כל כך לשנות את בג"ץ, רק שיש שם את האנשים שלנו, ושהם יצקו את הערכים הנכונים. ברור. כלומר, לא צריך רפורמה משפטית, פשוט צריך להחליף את השופטים. לכן אני תמיד אומר, אני רוצה בג"ץ אקטיביסטי בדיוק כמו היום, הוא לא במילים האלה, אבל הוא אמר את זה ב-2019 אצלי פה, הוא אמר, אני רוצה בג"ץ, הוא אמר ככה, אהרון ברק לימד אותנו מה זה מוסד שעומד מעל הכנסת ושומר עליה. אני מסכים, זה כמו ספר כזה. אבל אז לשם מה אתם מחרטטים מהדמוקרטיה? לא, לכן... אל תחרטטו, לא אכפת לכם מדמוקרטיה. לכן אני לא שואף לרפורמה משפטית. אני תמיד רושם בכל הפוסטים, אני רוצה רפורמה משפטית מהותית, ששופט הוא יהיה על פי ערכים לאומיים יהודיים. זאת אומרת, אין מקום לשופט ערבי במדינת ישראל. יש מקום, אבל על פי ההנחיות של לאומיות יהודית. אז זאת אומרת, השופטים צריכים להיות כפופים לערכים מסוימים. חד וחלק. חד וחלק. בדיוק כמו מגילת עצמאות והשאר. עכשיו תרשה לי להחזיר אותו למוקש שהוא שידר. לפרק את התאגיד השידור, מכניס לי כל הערוצים שאני לא רוצה. אבל מה זה לא רוצה? אני מנסה להבין, הם אנשים שרוצים להביע את הדעה שלהם. יש תוכנית, בסדר? מאחורי התוכנית יש דגל פלסטין, בסדר, להביע את הדעות שלהם. ביוטיוב, תגיד ביוטיוב. צריך לסגור.
לא חוקי. אם אתה שם דגל של פלסטין, שאנס אישה יהודיה, תחת פלורליזם, אתה לא יכול לשים דגל פלסטין, זה לא חוקי. אתה מבין שאנחנו לא נהיה פה. אם אני שר התקשורת, אנחנו ננהל את השיחות שלנו במחתרת. לא, מה זה לא נהיה? עם הרקע היפה. לא, זה לא חוקי עם דגל פלסטין. הדגל הזה, שביעי לעשירי, שם ילד יהודי בתנור שרף. אנס נשים יהודיות. ודאי שמי שמסית לטרור, אז אני גם אסגור את הערוץ ביוטיוב. ודאי. גם אני. זה נקרא ערכים לאומיים יהודיים. נכון, מי שמסית לטרור. אז אנחנו באותו מקום. פשוט אתם לא יכולים להגיד, אני אמרתי. תסלחו לי, אני אומר, אתם. פעם אחת ולתמיד לבעוט במונח הארור הזה של התמערבות וליברליזם. לא רוצים אותו. אי אפשר לשים דגל של אש"ף וללכת. אבל זה לא התמערבות וליברליזם, כי המערב ידע ב-45, בתוך ההתמערבות וליברליזם, להילחם נגד הנאצים. להשמיד. לא. מה לא? אני רוצה לתקן אותך, אם המערב בשם של ליברליזם הצליח, אוקיי? צרפתים הליברלים נכבשו עד הגרגיר האחרון. מי ניצח את הנאצים? ברית המועצות. לא. בטח שכן. יש בזה הרבה אמת. יש הרבה ספרות מחקרית. יש הרבה ספרות מחקרית. בוודאי. מי שמכיר, אחר כך תראה להם את המקום הזה, בסדר? אתה מתמערב. מהספרייה שלך רואים. לא, כי אתה לא יכול להודות באמת שברית המועצות ניצחה אותם. אפילו יותר מזה, שברית המועצות ניצחה ורצו לחתום על הסכם קריאה של גרמניה הנאצית. ברית המועצות אמר חודשיים הראשונים, אני נמצא בגרמניה. אף אחד לא נכנס. בחודשיים הראשונים, ברית המועצות אנסו 2 מיליון גרמניות. אני יודע. לכן, שאף אחד לא יגיד ליברלים ניצחו. זה מאבק בין גושים. אתה בעד? זה לא בעד, הוא סילף היסטוריה. ליברלים לא ניצחו. הם רצו להיות שם, דרך אגב, שנייה. הם רצו להיות בגרמניה, כמו שהם רצו להיות בהונגריה, כמו שהם רצו להיות בצ'כוסלובקיה. ליברלים לא ניצחו. ליברלים, צרפתים, לא ניצחו את הגרמניה. בלי המשאיות וכלי המלחמה האמריקאים, שהאמריקאים לא מנצחים. שהאמריקאים, המשאיות שלהם היו נותנים לצרפתים הליברלים, למה לא נתנו? צריך לומר משהו, אני רוצה להגיד מילה אחת מחקרית על זה, בסדר? כי התחום הזה מאוד עניין אותי, קראתי על זה המון ספרים, ויש הרבה ספרות מחקרית שאומרת שלולי היה את סטלין, שהיה מסוגל לגייס אומה שלמה באלימות פסיכית, כדי לייצר כמו שהם ייצרו, לא היה באמת סיכוי לנצח את היטלר. ברור שלא היה. בסדר? כלומר, עכשיו זה כמובן מעלה את השאלה, האם זה שווה את החיים של עשרות מיליוני הרוסים? אז מה, היו נכבשים עד הגרגיר האחרון בשם של ליברליזם הצרפתים? תקשיב איש יקר, ליברלים לא ניצחו. ליברלים נכבשו עד הגרגיר האחרון כמו טטלה. מי שניצח, בריטניה. אנגליה ליברלית. כי לא היה להם גבול יבשתי. לא, הוא צודק. אני צודק, למה אתה עושה... רגע, אבל אתה צודק בזה, אבל אני רוצה להגיד דבר אחר. אני רוצה לעשות שנייה רפלקסיה על מה שקורה פה. קורה פה דבר מדהים בעיניי, מדהים, שיושבים פה שני אנשים עם כיפה, בסדר? שני אנשים דתיים, שנאמנים להלכה ולמסורת ישראל, שעד לא מזמן היא לא שמעה על דמוקרטיה במובן הקלאסי שלה, ומגנים על דמוקרטיה ליברלית מול אדם שמגיע, ולמה זה מול אדם בלי כיפה, צריך לומר מסורתי, אבל לדעתי זה קורה מסיבה אחת, ולדעתי זה גם סוד הקסם של אליהו, וגם מה שמקפיץ את שנינו עכשיו. שבעצם אנחנו, כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו בני התרבות המערבית. ואליהו, הוא מגיע מתרבות אחרת שהיא מופנמת אצלו. וזו תרבות לא מערבית, ולכן הוא מוצא גם את הדברים הטובים אצל הרוסים ואצל הסינים, שזה בסדר, אני לא אומר את זה בגנאי, אני אומר את זה, זה בסדר גמור, זה מאתגר אותנו, אבל צריך להבין מה אתה אומר פה, אתה בעצם מגיע ממקום שאתה אומר, חברים, אתם התבלבלתם, מדינת ישראל, היא לא צריכה להיות, יש דבר מדהים, אתה מכיר את זה, מדינת ישראל במשחקי כדורגל, איפה אנחנו? באירופה, נכון? אז תסתכל במפה, אנחנו לא באירופה, כן, אנחנו במזרח התיכון, ואתה אומר, אנחנו התבלבלנו, אנחנו לא צריכים להיות חלק מאותו הגוש האירופאי, הליברלי המערבי, אנחנו משהו אחר לחלוטין. אז אני שואל אותך, ממה אנחנו כן צריכים להיות חלק? מרוסיה וסין ואיראן? לא חלק של זה ולא, יש לי ערכים לאומיים, יהודיים, משלי, שאני צריך לבסס את עצמי ולגבש את עצמי. הם יהודיים או הם בגלל שאתה מגיע מרקע פרסי איראני כזה, שלטון חזק שיודע... לא, למה? בן גוריון שהגיע מברית המועצות, קומוניסטים. כן, הוא הגיע גם אבל גם זה ערכים נוחרים, גם סוציאליזם סטליניסטי, זה ערכים נוחרים. לא, זה כלכלה, אני מדבר על זהות ומהות. לא, רגע, אני מדבר על לאומיות.
על להטיל פנקסים אדומים. זה לא ראיתי שיהושע בן נון חילק פנקס. אני לא בעד חלוקת פנקסים, אני דיברתי על מהות של... הוא מדבר על הזהות היהודית של בן גוריון. זהות של מורשת לאום תנ"ך. אני דיברתי, האם צריך להיות בקשר עם... בן גוריון למד בחדר. למד בחדר. אז תקרא לזה איך שאתה רוצה. יש בעיה להמון דתל"שים, שהם חושבים שהם יכולים לחנך את הילדים שלהם שהם יהיו גם דתל"שים. לא, הילדים שלהם יהיו חילונים. אי אפשר לחנך דתל"שים. גם בן גוריון טעה, וחשב שאת עמוס בן גוריון הוא יצטרך לחנך. אין לי בעיה. אבל זה לא מה שהוא רוצה. הוא רוצה מסורתיים. אי אפשר לחנך. אתה יכול להיות חילוני. דתל"ש לא יכול לחנך דתל"שים, אבל מסורתי ועוד איך יכול לחנך מסורתי. נכון. תשמע, אני היה לי ויכוח עם אשתי לאורך שנים, ואשתי אמרה, אתה תראה אצלנו במשפחה, כולם יוצאים כמו ההורים שלהם. אמרתי, אי אפשר, הם התחלנו. ואני אומר לך, ממרום העשור שלנו, היא צודקת ב100%. והפרסים הם העדות מספר 11. כי אנחנו לא שם מדינת הלכה, ואנחנו לא פה דמוקרטיה ליברלית. אנחנו דמוקרטיה שמרנית. ברמת המשפחה. אבל ברמת המשפחה... גם ברמת המדינה. הגרעינית. איך זה קורה, הרב גיא? איך זה קורה? אני אגיד לך, לדעתי, יש להם פשוט תרבות כל כך חזקה שהיא לא מערבית, שהם מסתכלים על המערביות, הם מסתכלים, אומרים, אנשים נכים. אתה מבין בדיוק, יפה, תודה, בדיוק ככה הם מסתכלים על זה. הם נכים. הם לא כל כך מבינים, אתה מדבר איתם על זכויות אדם, הם אומרים, זכויות אדם, זה בסדר. לא שלא מכבדים. הנה, בדיוק, אתה רואה, הוא ממש אבל הקולקטיב היהודית הלאומית הוא עליון. בדיוק, ממש ככה. ואז, כשאתה גדל בתוך זה מגיל 0, אז אתה בטוח שככה, שזה העולם, אתה מבין? עכשיו, לדעתי, הסוסים ברחו מהעורבה מזמן, לא יעזור לנו לנעול את השערים, ואנחנו מערביים, צריך להכיר בזה. זאת אומרת, ולכן דווקא... איזה סוסים ברחו מהעורבה? בגלל זה 7/10 דפק לנו בדלת. דפק לנו בדלת, מה זה נקרק אותנו? חזרנו מהר מאוד וסורנו במובן הזה, החברה הישראלית, ואני אומר, אנחנו בסוף, אנחנו שילוב, אנחנו צריכים לשלב את היהדות שלנו עם תרבות המערב, שהיא חלק מאיתנו כבר, ואז מגיע מישהו מבחוץ, כן? עולה לארץ בשנת 2003, מתגלה לנו במהלך המלחמה כמו יוסיאן, והוא באמת מאתגר אותנו. עכשיו, לדעתי, דווקא בגלל שאני ליברל, לדעתי זה מצוין. האתגור שיוסיאן מביא לנו הוא מצוין. יוסיאן בעצם, הוא דוקר את החברה הישראלית, ולכן לדעתי זה גם חלק מסוד ההצלחה שלך, שאתה דוקר אותנו ואתה אומר, חברים, רגע, הנחת יסוד שלכם, אתם קניתם אותה ביוקר, מבלי לשים לב שהיא רק גורמת לכם נזק. אמת. הכנסתם חתול בשק, ואתם מבולבלים. עכשיו אתה יודע מה? אני מאוד שמח שאתה אומר את זה, כי זה גורם לי לחשוב מחדש. אנחנו ליברלים הזה שאתה אומר, נכון? שבואו ננצח את איראנים. נכון? אנחנו הליברלים המתקדמים, ההייטקיסטים, הטכנולוגיים, נכון? כמו קינג. שיגרו 180 טילים בלסטיים, מחפק שלהם כמו קינג, שידור חי אמרו אנחנו שיגרנו, אנחנו כמו טטלה. דרדלה. חיפשנו 5 מדינות שייירתו את הטילים, נכון? הרי אנחנו ליברלים מתקדמים טכנולוגיים, נכון? בואו ננצח את האיראנים. למה משתחווים מול ביידניסטים וטראמפיסטים? כי ליברל לא יכול לנצח אג'נדות לאומיות מובהקות של צד שני. אבל מה? המלחמה הקרה. ארצות הברית. איפה? ארצות הברית יצא מאפגניסטן בסוף. ארצות הברית יצא מעיראק. ארצות הברית יצא מאפגניסטן. מי? גם רוסיה יצא מאפגניסטן. כמו קינג הם היו מאפגניסטן. בואו נשאיר בצד. עזבו, מוכרים קלישאות. אתה שבוי של הליווד התרבותי. פשוט מאוד. ורואים שאתה שלחת את אמריקה. מת, לא רלוונטי. יש שם מקיאוולי, אני לא מבין איך... אני אגיד לך, עוד פעם, אני חושב שיש פה נקודה מאוד אמיתית של יוסיאן, אבל אתה לא מבין את המחיר שאנחנו לא רוצים לשלם. אני באמת רוצה, אני אגיד לך מה אני מפחד. אנחנו נשלם על זה במחיר של מדינת ישראל. אני אגיד לך, תרשה לי, אני עכשיו מוכיח לך. מה אני מפחד? היום, אתה תהיה שר בממשלה, אני מאמין לזה. אני חושב, ואני גם שמח בזה, אני אומר לך, אחרי כל אי הסכמות, אני שמח בזה, ואמרתי את זה. יש נקודה שחשוב למשפט שלך, בבקשה. היום, על פי נתונים רשמיים של שב"כ, יש בין 250,000 ל-400,000 נשק לא חוקי במגזר בישראל. כל נשק בממוצע למחסנית, יש לו 29 כדורים. בוא נעגל 30 כדורים, אוקיי? יש 300,000 נשק לא חוקי, לא אמרתי 400, הורדתי. 300,000 כפול 30 כדורים, כמה זה יוצא? 9 מיליון כדורים. ירי, מסתובב. כל רגע נתון, אנחנו נס אלוהי שאין טבח. עכשיו מה הסיפור? ממשלות ימין ליברלים ושמאל ליברלים היו בשלטון.
למה אף אחד לא אוסף את הנשק הלא חוקי? כי הם פחדנים. לא, כי הסיפור הוא שמערכת המשפט שלנו יושב על פי תפיסה ליברלית. מה הוא אומר? אומר, אתה רוצה להתפשט על בית, אתה צריך תיק לתפור, תביא לבית משפט, תוכיח שיש חששות, הוכחות. צו שופט. צו שופט שאני אתן לך. אתה מבין מה קורה אם לא יהיה צו שופט? עכשיו אני מגיע לזה, אוקיי? עכשיו, אמן, שב"כ, כדי להגיע ל300,000 נשק לא חוקי בשיטה כזאת, לא יכול להכיל, לא כוח אדם, לא מחקר, לא שום דבר. זאת אומרת, ביאללה פאללה, אנחנו בינתיים פה. מה? בן גביר בא, אמר, יש לי פתרון. האזנות סתר. מה בהאזנות סתר? ואני מוסיף, בהאזנות סתר, אחד, אתה צריך דוברי ערבית. בשפע יש לנו דרוזים, עיראקים, מרוקאים, דוברי ערבית. 2, אתה צריך סיווג ביטחוני, בשפע יש מבוגרי 8200 דוברי ערבית שיצאו. שניהם יש לנו, בסדר, אין השקעה. אתה צריך לפתוח מחלקות שמע, האזנות סתר. היום היה יודע לזה. היועמ"שית רשמה, התנגדה. בסעיף, בחוות דעת שלה אמרה פגיעה זכויות הפרט. זה ליברליזם. מקדשים זכות פרט אינדיבידואל. מנגד, לאומיות קודם כל מקדשת קולקטיב. זאת אומרת, אם האינדיבידואל פוגע בביטחון של קולקטיב, בעיני ליברלים, קודם כל מקדשים את האינדיבידואל. אבל בעיני לאומיים, קודם כל מקדשים את הקולקטיב לאומיות. אבל אתה מבין שיש ליברליות לאומית? בדיוק. אני ליברל לאומי, אתה לא יכול. יותר ממך. קודם כל, יש חוקים, למשל בארצות הברית, יש מה שנקרא ריקו נגד פשע מאורגן, ויש חוקים נגד טרור, שהם יודעים להגמיש את הדמוקרטיה ואת זכויות הפרט במקרה הצורך, אבל אני רוצה להגיד לך ממה אני מפחד. אתה עכשיו צריך לפחד כבר אני עם מפחד כבר עכשיו גם, ואתה צודק. אני מפחד יותר שמיליון קליעים שיבואו אליי. חד משמעית. פחד אלוהים, אבל אני גם מפחד. עזוב, אני עכשיו בבית שלי, שנייה רגע, מבין שלושתנו, אני עם נשק עליי, בבית. למה הוא לא בכספת? למה הוא עליי, פה. במדינה, איתנו, יש הרבה יותר ביטחון. יש יותר ביטחון, אבל יש גם סכנה הפוכה. שמה? אני אגיד לך מה הסכנה. הסכנה היא שמישהו יגיד, טעמו, הוראו כי טוב, איזה יופי, האזנות, אני יכול להאזין גם לאויבים הפוליטיים שלי. ואז יגידו, רגע, תמיר דורטל, הוא מפיץ דעות שליליות. יבוא השר יוסיאן, ויגיד, דורטל, מביא לפה ליברלים את כל איך קראת לזה? כל ההתמערבות המסוכנת הזאת לפה, ואז ידפוק בדלת שוטר, יגיד, אני השליח בטעם, שר לביטחון פנים, אני כבר מקדם אותך. שר לביטחון פנים, אליהו יוסיאן, את הספרים בבקשה, וגם תתייצב בבית המשפט בעוד 9 ימים, או יותר גרוע, בחדר החקירות, איך קוראים לקג"ב האיראני? יש איזה שם. איך קוראים לשירות החשאי? כן, בדיוק. זה, כן, תתייצב שם, יש לנו חקירה. אוקיי, עונה. שאלת אותי לפני רבע שעה, איך אני רואה את בג"ץ? אמרתי, צריך להישאר אותו דבר. רק על פי הלך הרוח של לאומיות יהודית. זאת אומרת, 1, דמוקרטיה תהיה. 2, עצמאות של שופט ובג"ץ יהיה. רק על פי כללי המשחק של לאומיים יהודים. זאת אומרת, אם אין דגל פלסטין או הגדרות מוגדרות, הוא יכול. אבל זה יהיה מותר. נכון, כי זה לא פוגע בביטחון הלאומי של מדינת ישראל. לכן, אמרתי... אבל זה פוגע בזהות, בשיטתך. לא פוגע בזהות, כי אני במשרד החינוך הוצאתי את מערכת גפן. אני במשרד החינוך מורשת לאום תנ"ך מלמד ילד יהודי מכיתה א' עד י' ב'. ואז יוצא קינג שם, יוצא גנדי, יוצא רפול, יוצא אריאל שרון לפני התנתקות, אפילו שהיו חילוניים, היו רוטוויילרים. למה? כי החומר היה משובח שגדלו עליו. עכשיו חומר קטסטרופה יוצא ממנו הרצי לוי הנמושה. ותגיד, אתה גם גייס את החרדים? כי גם זה צריך להיות לפי השיטה שלך, לחזק את הזהות הלאומית, הרי הם מאוד רחוקים מלאומיות. 1, אני נגד גיוס חרדים באופן שהיום מספרים. הם באים ואומרים, בגיוס חרדים, כולם להתגייס. אוקיי, מה הסיפור? גיוס חרדים, שיעור הפיריון שלהם זה 6.4. מול הליברלים, 1.8. אין ספק שזה עוזר לנו מאוד. לא שעוזר. מה, אני מביא אותך למקום אחר. כל ליברל שנכנס, 3 חרדים נכנסים. זאת אומרת, אחרי 10 שנים, צביון של צהל מבפנים יהיה חרדי. 2, גיל הנישואין שלהם גם נמוך.
הצביון של צהל מבפנים יהיה כפליים יותר חרדי. 3, לאורך הזמן, הם יוצאים גם לקצונה. אבל למה שהם יבואו? לא, הוא שאל האם אני בעד. לא, האם אתה בעד לכפות עליהם? אני שואל. לא, לכפות, לא בעד לגייס. לכפות עליהם זהות לאומית. אתה צריך לכפות עליהם. בחינוך? כן. בחינוך חד וחלק כן. אתה לא נותן יותר לישיבות החרדיות להיות כמו שהם היום. אני נותן, אבל עם מורשת לאום תנ"ך. תנ"ך לומדים. לא לומדים תנ"ך אצל חרדים, אתה יודע את זה, נכון? אצל חלק כן, אבל בסדר. אני, משפחות שלי מצד אמא היו חרדים, עכשיו כיפה. אין פרסים חרדים. אני לא חרדי. פרסי הוא לא חרדי. אבל מורשת לאום תנ"ך חייבים ללמוד. חייבים. זאת אומרת, גם הם תחת המטריה שלך. כולם. ובבית ספר הערבי, בית ספר הערבי לא, כי יש פרדוקס אידיאולוגי אצלהם, ואני מבין. מה תעשה? זה סיפור אחר. יש לי תוכנית אחרת לגמרי כלפי משרד החינוך. אני מפחד לשאול. לא, הם יכולים להסתדר הרבה. אני מבין את הערבים טוב מאוד במדינת ישראל. לכן אמרתי אפילו בערוץ ה-14, תקשיבו, אני עליתי ב-2003 בגיל 25. בגיל 23. 2500 שנה אבותיי ואבותיי אבותיי היו באיראן. בפרס. מגלות של בבל שיצאנו עד לא מזמן. אף פעם לא הזדהיתי במובן הלאומי שאיראן היא מולדת שלי. תמיד הזדהיתי עם משהו שלא ראיתי, ישראל. וחגגת נורוז וזה, כן היית קצת. במובן הלאומי אף פעם. הזדהיתי עם דגל ישראל שאף פעם לא ראיתי, הזדהיתי עם הישראלים אתם שאף פעם לא ראיתי. כי זה תחושת שייכות והשתייכות. תחושת שייכות והשתייכות של ערבי ישראל, זה לא עם מדינה יהודית. הבן אדם לא יכול להזדהות עם כחול לבן ציצית, עם מגן דוד כוכב של מלך ישראל, לא יכול להזדהות עם המנון של ישראל, של נפש יהודי הוא מיה. וזה טבעי מאוד. אז מה אתה מציע לו? אני הנמכתי צפיות, כי אני יודע בתור עולה שהייתי בגלות, אני יודע שהוא לא יכול להזדהות. אז מה אתה מציע לו? מה אני מציע לו? שום דבר. פשוט מאוד. תנאי אחד. פשוט מאוד, לא לעשות, לא לפגוע בביטחון הלאומי של מדינת ישראל. מסכים איתך, זה אני מסכים. רק אחד. מסכים. אני לא רוצה שהוא יזדהה, אני לא רוצה שבצפירה הוא יעמוד דום, אני לא רוצה שהוא יקרא נפש יהודי הוא מיה, אני לא רוצה שהוא יזדהה עם דגל ישראל, כי הכל זה פרדוקס מוחלט. תוסיף לזה גם מלחמות, שהוא רואה בן דוד שלו בצד השני נהרג, הוא לא יכול להזדהות איתי. זה טבעי לחלוטין. לכן ויתרתי. רק מה? אירוע פח"עי, פיגוע בביטחון לאומי של מדינת ישראל, לא בא בחשבון. אל תעשה את זה, תהיה אזרח טוב, תהיה רופא, תהיה מהנדס, אהלן וסהלן. לכן, כל עוד המגרש הוא לאומיות יהודית, כל השחקנים ישחקו. מי שחורג מהמגרש הזה צריך לנקנק אותו. פשוט מאוד. סליחה. צריך לטפל בו באופן משמעת, סליחה. לנקנק, לא יעשה לנו טירת צבי. אבל זאת האמת. אחרי 2500 שנה אנחנו הגענו לפה בשביל דבר אחד. פשוט מאוד. מדינה יהודית. אני אגיד לך מה, אני חושב שאני לאומי לא פחות ממך, ואני חושב שגם אדם סמית, גדול הליברלים המתמערבים. קודם כל לא נתתי לך ציון שאתה פחות ממני. רק אני נותן עקרוני של ליברלים לאורך הזמן. לא, בצחוק, נו יאללה. אני מקווה. אנשים אומרים לי, בפודקאסט הקודם אמרתי, זה הפודקאסט שלי, אני אדבר. אז אמרו לי, מה, ככה אתה כותב לאורחים שלך? יאללה, ננקנק אתכם, מה, בצחוק, ברוח טובה. בקיצור, מה שאני בא להגיד, גם אדם סמית כתב, שוק חופשי, עד הכי מלא, הכי זה, אני לא זוכר מה הוא כתב על חינוך, אבל לא משנה, אבל הוא כן כתב שבעניינים שקשורים למלחמה, הספקה של טכנולוגיות, ניווט, נגיד, בעניינים מהם זה היה טכנולוגיות של ניווט, של צי הימי, ושל מפרסים ודברים כאלה, אסור, גם אם מישהו רוצה למכור לצרפת עכשיו, כי זה האויב הפוטנציאלי של אנגליה, אסור למכור להם טכנולוגיות של ניווט, אסור למכור להם טכנולוגיות של דברים כאלה. שוק חופשי בהכל, אתה רוצה למכור להם בננות, אבטיחים, מה שאתה רוצה. אבל לא דברים שקשורים איכשהו באופן כללי למלחמה. אני חושב שצריך שוק מגויס בדברים מסוימים, שוק מתוכנן בדברים מאוד מסוימים, לא חינוך. חינוך תשאיר את זה למורים ולעם הלאומי והנהדר והמסורתי שיש לנו, הם ילמדו הרבה יותר טוב מאשר תוכנית הלימודים היבשה והמגעילה. אז דווקא בחינוך אני קצת חולק עליך, אני אגיד למה, כי הבעיה הגדולה בחינוך זה שאם כל אחד מחנך כמו שהוא רוצה, כל התוכניות האלה של הוואוצ'רים וזה שאתה מאוד אוהב. אז יש לך על המשמעות. אני אגיד לך מה הבעיה, לא. הבעיה הגדולה על המשמעות עם כל הכבוד, זה מה שאתה צורך בזמנך הפנוי. אני אגיד לך מה. לא, אבל תראה לי. החברה הישראלית, עוד פעם. ברשימה של 50 הפודקאסטים הכי גדולים בישראל. כן, אבל אתה לא רואה שמאל.
אני אסביר משהו מאוד, זה לא עניין אני יותר ליברל מיוסיאן, זה לא שאלה, אבל אני אגיד לך איפה אני מסכים איתו, באיזה נקודה אני כן מסכים איתו, שאם אין איזה נקודה ארכימדית של חינוך, איזה משהו משותף לכולם, אז הסולידריות הישראלית תתפרק, ואנחנו רואים את זה עכשיו קורה. היא בלב. זאת אומרת, היא לא בלב, היא בלב. היא בקהילות, היא בשלטון המקומי. זה לא מחזיק לדורות, והחינוך מאוד מאוד חשוב, ואני יכול להגיד לך, שאני כשקיבלתי בילדותי, ממש בילדותי, קיבלתי חינוך חילוני בבית הספר, זה היה ממש הדור הראשון בעיניי, בשנות ה-90, אני גדלתי בשנות ה-90, הייתי ילד, זה היה תחילת שנות ה-90, וזה היה ממש, אתה ראית, זאת אומרת, לא ידעתי את זה אז, אבל היום אני מבין את זה, אתה ראית את ההתנתקות המהירה מכל מה שקשור לא רק לזהות היהודית, אבל גם לסיפור הציוני הגדול, והדברים הלכו והתרחקו, ובעצם אתה אומר לעצמך, ואז פתאום, מה הציל אותנו לדעתי? הצבא. כי הגענו כולנו לצבא, ואז פגשנו את כולם אחד השני. זה פולין. פולין, תשמע, אני הייתי בפולין. אני הייתי בגיל 13 באוסטרליה, בטיול כזה עם משפחה, בר מצווה זה, אמרתי, וואו, אנשים בו מחייכים, שלווה, רוגע, איזה חוף, אפשר לגלוש, ממש, המזג אוויר פנטסטי. אמרתי, אני יורד מהארץ, הגעתי לפולין, אמרתי, לא. כאילו, יש אנטישמיות, יש בעיות. גם אם לא בדור הזה, בדור הבא. אתה מקרה יוצא דופן, כי רוב החילונים שמגיעים לפולין, הולכים בערב בפאבים, אוכלים המבורגרים, נהנים מהחיים, כל הכבוד. אכלנו המבורגרים ופיצה, זה היה מאוד נחמד. אני הייתי בפולין. גם אני הייתי. בבוקר עושים את הסיבוב שלהם, אחר כך הולכים לעשות את הקניות. מקריאים קצת שירים, נו, עזוב אותך, זה לא מספיק חזק. לא אמרתי שפולין יחזיק לנו את הזהות היהודית. מה שהחזיק לנו את הזהות היהודית, למרות מערכת החינוך המאוד מאוד מאוד מתפרקת שלנו, היה הצבא. ועל הצבא אי אפשר לבנות לטווח הארוך, א' כל בגלל שהחרדים לא שם, חלק מהחילונים הם לא באמת בצבא, הם מגיעים לפריפריה של הצבא. בסדר, כן. לא, עוד פעם, הצבא זה לאו דווקא מי מנהל את החינוך בצבא. הרבנות הופפה לחילונים. יש גם הרבה בעיות בצבא. במקום שהרב הראשי אלוף, הוא פתאום תת-אלוף. אני כן חושב שצריך חופש במערכת החינוך, אבל גם שצריך להיות איזשהו קאסט של לימודי ליבה, שהוא גם ערכי. לא רק מתמטיקה ומדעים, וגם ציונות וכדומה. אני רואה, תשמע, אני היום כותב סדרה של מאמרים לעולם קטן על ציונות, על תולדות הציונות. אני קורא. ואני רואה את התגובות של אנשים דתיים, ברובם, בורים ועמי ארצות, במובן, ואני לא כועס עליהם, הם פשוט לא למדו בבית ספר. הם לא קיבלו, פעם אנשים היו אומרים לי, זה בעיה רצינית. נכון. זה בעיה אידיאולוגית. כי אז אתה בטוח שהעולם התחיל איתו, והוא לא מבין שום דבר מעבר. אחת הבעיות המרכזיות זה איכות המורים. כי אם המורה שלך הוא מישהו, איזה דמות, שהבית ספר הביא בשיטת הוואוצ'רים, הביא לו, שילם לו 30,000 שקל, כי הוא מורה מעולה. אז אתה צריך להיות ריכוזי, אתה לא ואבוי. הפוך, הוא אומר הפוך ממך. לא, שיטת הוואוצ'רים מאפשרת להביא מורים גם ב-40,000 שקל, הוא מורה מספיק טוב, הוא מלמד כל השכבה בשיעור היסטוריה שלו. אני רוצה שכולם ישנו. אין עוד מורים להיסטוריה, בשכבה. קודם כל צריך לחייב, ואז להביא את המורה. לא, הוא לא סוציאליסט. שתבין, אני הורה. אני רוצה שהבן שלי יקבל את המורה להיסטוריה, את המורה לתנ"ך, את המורה לתלמוד, הכי טובים שלי. אתה לא מבין, אבל זה מה שהוא מציע. אני מוכן לשלם. הוא מציע את זה, הוא אומר, אתה תשלם למורים על פי איכותם. זה, אם אני מבין נכון, אין לך בעיה. הוא רק אומר, יהיה תוכן שחייב להיות מועבר. אבל התמריצים במערכת ציבורית הם תמריצים לא טובים, תמריצים בעייתיים, תמריצים... לא במערכת, התמריצים יכולים להיות עוד פעם, אני לא חושב זה לא השיחה הזאת, אבל... אני לא חושב שהוא מתנגד, אני דווקא מסכים איתו, אני חושב שהוא לא מתנגד לחוזים פרטיים גם, אין לו בעיה, הבעיה שלו זה רק, הוא רוצה לבדוק שעובר תוכן מסוים מאוד, שהולך עם הזהות הלאומית הישראלית. אז אפשר שיטת ואוצ'רים. ובמקרה הזה... אתה יכול להסכים מילטון פרידמן, שיטת ואוצ'רים? דווקא אני יכול לבחור מורים הרבה יותר איכותיים שיכולים להעביר את רוח הדברים. בטח. נכון. לכן הסיפור הוא לא החוזה, הסיפור הוא המהות. תראה, אחרי 2500 שנה, איך הגענו לפה? אם זה היה ליברלים ופלורליזם וזה, לפני 5... השקל הציוני? התפללנו על זה 3 פעמים ביום. הרצל אמר... התפללנו על זה 3 פעמים ביום, מה השאלה? נכון מאוד, התפללנו. איזה חינוך קיבלנו בגלות? פרטי. לא, חינוך הכי קולקטיבי, קהילתי. תראה איך אמריקה. יאללה, בוודאי. חינוך הכי קהילתי. רק שנייה. הרב קוק קיבל חינוך קהילתי,
אבל לא קיבל חינוך מאוסטרו-הונגריה רגע, כשהם היו תחת גויים, אתה מושך איכשהו כדי להרוויח את המערביזציה שלך. עכשיו הקהילה זה מדינת ישראל, זה מה שהוא אומר. זה בדיוק זה. לא, תודה רבה ראש העין, חריש. לא, אנחנו לא בתהליך שיפטי, אנחנו באנו למדינה יהודית. זה בדיוק האירוע. אתה בעד לבטל את הזרמים בחינוך היהודי, שכולם יהיו תחת זרם אחד? לפי מה שאתה אומר זה מה שאמור להיות. כשכולם יהיו תחת זרם אחד זה גדול בינתיים על מדינת ישראל. אבל בטווח הרחוק, בטווח הרחוק כן. אבל קודם כל צריך לבנות את התשתית של מורשת לאום תנ"ך, כי כולם יזדהו אחד עם השני, לאט לאט הזרמים נופלים, לאורך הזמן. אבל מה? הסיפור הקהילתי הזה, שכל שנה אמרתי עד שנה הבאה ירושלים הבנויה, תחת נאצים, רומאים, ערבים, פרסים, בריטים, תחת מי שיהיה ולא יהיה הקהילתי הלאומי הזה, הגיע ל-1947, הציעו אוגנדה. מי היה הולך לאוגנדה? אמר חביבי 2500 שנה. 904. אנחנו 2500 שנה. חרטו נרטיב לאומי יהודי. וזה לאמר לזכותם של דתיים. אני אגיד לך מה ההבדל, אנחנו נאו-ציונים. אתה מבין, אנחנו אוהבים את הציונות, ואנחנו אומרים צריך לקדם אותה במקומות חדשים. הוא ציוני מסורתי מאוד. אני בעד הרצל. הציונות של הרצל. לא חס וחלילה. לא סוציאליסטית. חס וחלילה. לא של אלפלוילן. הרצל רצה מדינת היהודים, ולא מדינה יהודית. לא נכון. חד וחלק כן. קראת את מדינת היהודים? קראתי ולימדתי אותו גם בשנה האחרונה. ואתה לא מסכים שהוא רצה מדינת היהודים שהיא לא מדינה יהודית? תראה, יש פה את מדינת היהודים, אני יכול להקריא לך שזה, שנשמור את הדתיים בסטרטינים. אז אני לא בעד הרצל, אני בעד הרב אלקלעי והרב קאלי. היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו. אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס, כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על המשמעות פלוס, כאן למטה, ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם. יהודית, והיא הכי חשובה בעולם. כל דבר כפוף אליה. כן, עכשיו במסגרת זה מה